שם לכל בן אדם את המלאך שלו, ש... ואלוהים אמר למלאך שכל מה שהוא יבקש, תעשה לו. זאת המשימה שלך, שמור עליו ותעשה לו כל מה שהוא רוצה. מלאך אמר, בסדר גמור, יש שם מפקד, ובא להיות צמוד אלינו. עכשיו, מלאכים חיים הרבה יותר מאיתנו, הם כבר עברו מאות, אלפי, עשרות אלפי גלגולים, וראו הרבה מאוד אנשים והרצונות שלהם, אבל הרצונות של אנשים זה אותם רצונות, כאילו די משעמם, הוא רוצה כסף, הוא רוצה בית, הוא רוצה אישה, הוא רוצה עושר, הוא רוצה ילדים וכו' וכו'. זאת אומרת, הרצונות הם די בנאליים, והמלאכים האלה משועממים, כי הם באים לעבודה, כאילו בבוקר, תאר לעצמך, המלאך הזה בא לעבודה, מסתכל עליך ככה, ואומר, נו, החלטת מה אתה רוצה מהחיים? רובם אפילו לא החליטו, אבל אם מישהו עבר את הקורס הזה, הוא כבר יודע איך לקבוע לעצמו מטרות, ו... אבל המלאכים האלה הם קצת שובבים. הם אומרים, אוקיי, כזה אמר לבצע לך חלומות, לא פרובלם, אני אבצע לך את החלומות, אבל. בוא עכשיו תגיד לי מה בדיוק אתה רוצה. והם צוחקים כזה עליך. הם מבצעים לך בדיוק את מה שכתבת, בדיוק את מה שרצית, זאת אומרת, בדיוק איך שניסחת את זה. זאת אומרת, אתה אומר, אני רוצה יותר כסף. אוקיי, מלאך אומר, no problem, אתה הולך ברחוב, מוצא 10 אגורות, ביקשת יותר כסף, בבקשה, יש לך יותר כסף, זהו, אני ביצעתי את המשימה שלי היום, חופשי. אוקיי? או שלמשל, אתה אומר, אני רוצה להוריד במשקל. מלאך אומר, אוקיי, no problem, נכנסת לשירותים, אחרי 10 דקות אתה יוצא, הורדת משקל, הורדת משקל, זהו משימה של מלאך בוצע. זאת אומרת, מה שאמרת לו, זה בדיוק מה שהוא יבצע.